שלום לך, אבי וייס. הנה, אבי וייס כבר איתנו. שלום לך, אבי, עוד דקה קלה אנחנו ניכנס לשידור, ואני רוצה להזכיר לכם עובדת יסוד ביחס לערוץ הזה. הערוץ הזה הוא ערוץ בלתי תלוי. איננו נשענים על אף אחד. אנחנו לא משנוררים מאף אחד, ואפילו פרסומות שהיו כבר אינן. אנחנו חיים בכדי להיות בלתי תלויים עליכם, על נדבת לבכם, על טוב לבכם ועל רצונכם בקיומו של ערוץ מסוג זה. הייתי אומר, אחד הערוצים הפתוחים ביותר בחברה הישראלית של היום. תחשבו על הגיוון של המנחים כאן בערוץ. אין שום גיוון כזה בשום ערוץ אחר. ולכן, בקשתנו, בפניכם, עזרו לנו, רוצים לתמור בנו, מתחת לנגן, יש כפתור, תלחצו, תהיו בפנים, אנחנו נודה לכם. זהו, זהו להיום. שלום לך, אבי וייס. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, בחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס. המתפקחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. אני הייתי חם על זה שחשפתי את זה לפני קרוב לשנה, שהיועמ"שית השתלטה על הנוח'בות, ועד היום לא מעמידים אותם לדין. יש לנו מעל 3,000 נוח'בות שכבר התיקים נחקרו ונגמרו, ולא מעמידים אותם לדין בטענות שקריות, והתוצאה האומללה שהם עוד ייצאו זכאים, אלה שיעבידו אותם לדין, אם בכלל. כן. אבי, שמע, אתה מעלה דבר, נשאיר את זה לטלי גוטליב בהמשך, אבל אני רוצה איתך, כיוון שאלית את זה, לשאול אותך. הנושא של העמדתם לדין עלה ממש בסמוך לימים הראשונים, כשהחלו לתפוס את המנובלים ואת אלה שלא הרגו אותם. נגדיר את זה ככה. ואני אז סברתי שלא נוכל להעמיד אותם לדין, כי ברור היה, אנחנו ידענו מיד, באותו יום ידענו שיש חטופים, לא ידענו את המספרים עד כלות, וזה ברור לגמרי שברגע שנעמיד אותם לדין, האנשים שלנו, האזרחים והחיילים, יעמדו שם לדין. מה אנחנו עושה אז? טוב, אין להם מערכת של העמדה לדין, זה קצת אבסורד לחשוב שהם יכולים להעמיד מישהו לדין, אין מערכת כזאת אצלם. דבר שני, חשוב... לא, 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 אבי, אבי, אני התכוונתי למרכאות, יעמידו לדין, הרי זה בדיחה אחת גדולה, אבל יעשו אותו דבר, עם עונש מוות בקצה הדרך, ואתה יודע, שם המרחק בין תחילת המשפט לסוף הוא 5 דקות, ונגמר העניין. נכון, אנחנו יכולים היינו להטיל עונש מוות ולשמור את זה כקלף. לא עשינו את זה, זה אחד. שתיים, מאוד חשוב הנושא של התדמית והשידור לעולם, כי ברור שהיו מגיעים לכאן סניגורים מחול כדי להגן עליהם, כי הסניגוריה הציבורית בישראל לא מוכנה, וכמות הסניגורים הישראלים, יש כמה שמוכנים, זה בודדים, ועל אלפים צריך הרבה סניגורים, אז זה ברור שהיה משפטים בינלאומיים, בדיוק כמו משפטי נירנברג או משפטי טוקיו על פושעי המלחמה היפנים, וזה היה משדר לעולם. העולם היה מקבל את הנתונים, מה קרה בכל פינה, בכל יישוב, בכל קיבוץ, עם המחבלים, כיוון שזה היה מוצג בבית המשפט. אין תהליכי משפט, אז זה לא מוצג לעולם. בית המשפט היה יכול לפתוח את השידורים, כמו ששידרו את המשפט של אייכמן, או את המשפט של דמיאניוק, ששידרו את זה לעולם. אז אם יש משפט כזה, משפטים, זה סריה, משפטים צבאיים שבהם טובים את הנוחבות על מעשים כאלה חמורים, אז זה ברור שזה היה לזה אפקט בינלאומי לא רגיל, אז היינו כמובן מנצלים את זה לשידורים שלנו, כדי לתת את ההסבר למה אנחנו נלחמים, אבל זה לא קורה, אם זה לא קורה אז אין, אז צריך להתראיין ככה בערוצים בחול, וזה לא אותו דבר שאתה רואה את המחבל מול העיניים עם תיאורי ועדויות וכל מה ש... והסרטונים שיביאו וכו', כי יש המון סרטונים, יש מאות אלפי שעות הקלטה של סרטונים שלהם, היו מציגים את זה בבית המשפט, אז היו רואים מה הם עושים, התפארו במה שהם עושים, אז התהליך הזה של העמדה לדין והצגת הראיות לא מתקיים עד רגע זה, וזה אחד הדברים שקיימים. נושא שני שמסתירים אותו עד רגע זה, זה עוד פתיחה באש. הרי הרבה מדברים על הקונספציה, ושכביכול אנחנו היינו חלשים בכך שנתנו לחיזבאללה בצפון להקים איזה מעל בשטח הפקר,
החמאס שיחק על הגדרות שלנו והתאמן למעשה איך להוריד את הגדרות כאן, ולא עשינו כלום, קראו לזה הבלגה או לא יודע מה, אבל המציאות היא שמאחרי זה יש הוראות פתיחה באש, שמוסתרות עד רגע זה, ומי שולט בהוראות פתיחה באש? קודם כל, זה התחיל מהבגעצים, שהתחיל עוד בזמנו של מנדלבליט שהיה פצר, וב-2018 זה התקבע, הוראות פתיחה באש אתה לא מכיר אותם, אתה רואה רק את הקצה שלהם, למשל הקש בגג זה אחת מחמש החלופות המרכזיות של הוראות פתיחה באש. מה זה הקש בגג? אתה אומר לחבר'ה, תברחו מהבניין, אנחנו לא נהרוג אתכם, למה? כי יש שם אזרחים. אז הוראות פתיחה באש שהביאו לחולשה הזאת, הם הוטמעו בבגץ, ולאחר מכן הוטמעו במערכת מאוד מסודרת, של מעל 100 הפקליטים שהפצ"ר שולטת בהם, כמובן לפי ההנחיה של היועמ"שית, ועד היום זה נמשך. אגב, גם בעזה, העניין הזה נמשך עד היום, ויש עדויות של חיילים שהם נפגעו כתוצאה מכך שביקשו להפציץ בניין מסוים שהם רוצים להיכנס או צריכים להיכנס אליו, ולא אישרו את זה. ופעולות דומות אחרות שלא אישרו אותם כתוצאה מכך שההוראות פתיחה באש לא ידועות לחיילים. יותר מזה, העמידו לדין חיילים, והעלילו עליהם עלילות בגלל שהם לא ידעו את ההוראות פתיחה באש. אבי, תודה. אני רוצה לקחת את הנושא האחרון שהעלית, כבר לא נותר לנו הרבה זמן, אז נקצר בו, אבל זה נושא בעיניי קריטי וחשוב ביותר, הוא גם יעלה עוד במשך הרעיונות והשיחות הבאות. שמע, אתה העלית את כל הסוגיה הכבדה, הכבדה מאוד, שרובצת מעל החיילים, מעל קצינים, הסוגיה המשפטית. התפרסם שאני שמעתי את ההקלטה, אני שמעתי במו אוזניי ועיניי את הפצ'רית מספרת שביום המלחמה, בשעות המלחמה, מיד עם שחר, עם בוקר, אני לא יודע איך הספיקה לארגן את זה, 100 עורכי דין היא פיזרה בכל מיני יחידות צהל, מכל הסוגים, מכל המינים. שני דברים בעניין. נכון. אחד, זה מה שהיה לה בראש באותו רגע לעשות, במקום לשלוח את המאה אלה, אולי שילחמו, אחד. שתיים, אני אף פעם לא לחמתי, הייתי בשדות קרב, אבל אתה יודע, הייתי דבר בשדות קרב, לא לחמתי ממש. אבל אני לא יכול לראות תמונה לנגד עיניים שאדם שוקל בהרפי עין קטנטנים את השאלה, ללחוץ על ההדק או לא, ולשאול את העורך דין לידו, אני מגזים, אני יודע, תגיד לי, מותר אסור, או ברק חירם היה צריך לקחת עכשיו, הלו, עורך דין, מותר אסור, זה נראה לי הבל גמור. אני חושב שהיה צריך ללמד כל קצין, כשהוא בקורס קצינים, בבה"ד 1, פרק במשפט צבאי, שידע את האסור ואת המותר באופן בסיסי, להשאיר את זה לאנשים בשטח. תגיד לי אם אני טועה. כן, אתה טועה בזה שהיה צריך להפוך את הקצינים האלה לקצינים של לוחמה, וזה לא נכון, בפני שבאופן ספציפי, הקימו יחידה, שזה יחידת הדין הבינלאומי, שמכילה אגב כמה מאות אנשים, וחלקם הם בסדיר, זאת אומרת בקבע, וחלקם הם במילואים, והם מוקפצים לעמדות השליטה כדי לשלוט בהוראות פתיחה באש. צריך להבין שהמטרה מגיעה ממודיעין, נניח בלבנון זה המוסד, ולכן יש לנו הצלחות כי זה לא השבק בעזה, והמודיעין מביא את המידע, הולך למרכז של הכנת מטרות, והמודיעין, אמן, זאת אומרת, מכין את המלאי מטרות, בלבנון היו עשרות אלפי מטרות מוכנות מראש, לעומת עזה שהיה כמעט ריק, וההחלטה המאשרת למטוס לפגוע בבניין ספציפי, בסוף מחליט הפרקליט שנמצא שם, והוא עובד לפי הוראות פתיחה באש, שלא אתה ולא אני כן, אבל לא יכול לפרסם, לא מוכרות, ויש לו טבלאות מאוד ברורות, okay. שבהם הוא מחליט. יואו, כמה חבל. טוב, במילא היינו אמורים להיפרד עוד דקה, אני רק אומר שהסוגיה הזו עד היום לא נתבררה לי כל צורכה. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד,
אהוד ברק לא הציע להם הכל. התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.